שישה שקלים לעשות. שישה שקלים? יש לך חייל. זה קצת יקר, אני שתה משלי. יש לך משלך מים? זה מים אבל לא... זה מהברז מילאת. לא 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 לא, אבא קריר! סליחה, מי אחרון? אחרון למה? לרופא, עשיתי בדיקות. לא, אתם מצחיקים. בכל זאת הוא מסריט אותי, לאיפה זה הולך להיות? ביוטיוב. אה, כן? האמת היא שגם אני הייתי היום אצל הרופא, אבל רופא אחר. סליחה, מי אחרון? במה? לרופא, עשיתי עכשיו... איזה רופא? אין פה רופא? זה גינה. רופאי, יש לך שמה. אני קצת מבולבל מהזריקה. נראה לי שמה. לקחו לי הרבה דם. טוב, תודה. בבקשה. סליחה, מי אחרון? מי אחרון לרופא? אני לא יודע. אין פה רופא. עשו לי את הבדיקת דם, אמרו לי ללכת לרופא. רופא אולי שמה, ישר, ישר. אתה רואה שמה יש גדר, גדר. אולי שמה יש רופא, אני לא יודע. אז מה, הלכתי כל כך הרבה, אני קצת בלבלתי... לא יודעת, לא יודעת. סליחה, מי אחרון? מי? מי אחרון? אתה. לא, אני, לא אבל מי לפניי? אף אחד. עשיתי את הבדיקת דם, עכשיו אני צריך לרופא, אני לא יודע, אני קצת מבולבל. איפה... איזה חדר זה הרופא? נראה לי, לקחו לי יותר מדי דם. סיכול. קצת מבולבל, אולי אני כדאי שאני אשאר.